אנחנו בונים את דור העתיד של פירסט. במשך שנים פתחנו מספר גדול של קבוצות בכל הגילאים, החל מתוכנית האקספלור ועד ה-FRC. אנחנו מכשירים מנטורים בוגרים וצעירים ללוות את תוכניות פירסט בתהליך. בכך, אנחנו יוצרים בסיס רחב ויציב, משפיעים על דור העתיד ונותנים לו את הכלים למנהיגות מדעית-טכנולוגית. נחשפתי לפירסט לראשונה כשהצטרפתי לקבוצת ה-FLL בבית ספר. כשהגעתי ל-FTC, היה לי מעט מאוד ידע בתחום התוכנה. פשוט הרובוטיקה, נשאבתי לנושא והבנתי שזה התחום שאני רוצה לעסוק בו גם היום וגם בעתיד. עכשיו, חזרתי למנטר לקבוצת ה-FTC, במטרה להוכיח להם שכמו שהייתי במקומם, גם להם יש את הכוח להשפיע בזכות הידע שלהם. אני גאה לראות אותם כל פעם במגרש, הופכים את החלום הזה למציאות. אני למדתי המון דברים חדשים, כמו איך להשתמש בכל מיני כלים, אסטרטגיות חדשות. פירסט בעצם נותן לילדים להתמודד עם בעיות קשות, לעבוד בעבודת צוות, וביחד בונים סט של יכולות ומיומנויות שיאפשרו להם להיות תלמידים טובים יותר, טכנולוגים טובים יותר, ועם הדבר הזה אפשר לרוץ אחר כך לכל מקום. נחשפתי לעולם של פירסט שהצטרפתי לקבוצת ה-FLL, שם הבנתי לראשונה שאני רוצה להיות חלק מקבוצת במבלבי. היום אני אחראית על פעילותן של כל קבוצות פירסט אצלנו בכפר, ואני שמחה להגיד שאנחנו מנדרים את הקבוצות בכל הגילים. בשנה האחרונה פתחנו את פרויקט במבל אקדמי, אקדמיה למדעים וטכנולוגיה לגילאי 9-15. זה ממש מרגש אותי לראות את אותם הילדים שהדרכנו בבמבל אקדמי, עכשיו בוחרים להגיע לקבוצות פירסט אצלנו בעיר. השנה פתחנו 6 קבוצות FLL נוספות, והחזרנו לפעילות 2 קבוצות, מתוכן רובן ללולה ארצית. לראות דור חדש נכנס בתשוקה לעולם של פירסט, ולהבין שהוא זה שהולך לקחת את ההשפעה שלנו ולהעצים אותה, זה משהו ממש מדהים בעיניי. אני יכולה להגיד חד משמעית, קיבלתי אותם בכיתה ז' ב-FLL, וראיתי אותם, הולכים ומתבגרים. אני אומרת שהשינוי לטובה שחל בהם הוא רק בזכות אותם בתוכנית של פירסט. נחשפתי לראשונה לעולם של פירסט לפני 9 שנים, כשהצטרפתי לקבוצת ה-FLL Explore. אני זוכר כמה הרצתי את המנטורים הצעירים שהיו לנו, שידעו הכל, התייחסו בכבוד לכל ילד וילדה בפרויקט, ולימדו אותנו כל כך הרבה. זה בדיוק מה שאני מנסה להעביר לילדים שאני ממנטר בקבוצות. זאת השנה הרביעית שאני ממנטר קבוצות FLL Explore. בכל שנה מחדש אני מתרגש לראות את הניצוץ הזה בעיניים של הילדים כשלומדים לבנות, לתכנת, לחקור ולעבוד בצוות. השנה פתחנו יותר מ-20 קבוצות FLL Explore חדשות, וצירפנו לפרויקט יותר מ-120 ילדים חדשים. ההנאה שלהם זאת ההנאה שלי, ואני מקווה שהחוויה שהם עוברים תהיה משמעותית לפחות כמו שהייתה בשבילי. אם אני השפעתי על קבוצה גדולה כזו, אני תוהה כמה השפעתי על קבוצה של יותר מ-120 ילדים. היה לי כיף. כשאני אהיה גדול, אני רוצה להיות ברובוטיקה. אנחנו בונים את דור העתיד של פירסט.